לצנוח מטוסים. מה יש בזה? מה אפשר ללמוד מזה? נו. אני גם צנחתי, אתה איפה צנחתי? אני צנחתי משום מקום לכאן. זה הרבה יותר רחוק. אני צנחתי משום מקום לכאן. גם אתה צנחת, אתה רק לא זוכר שהוא צנחת. אתה אומר, איך הגעתי לכאן? משום מקום הגעת לכאן. כן, אז מה זה אומר צניחה? מה זה לכאורה צניחה? מה המשמעות של זה? אתה נמצא בשתי פרספקטיבות. בוא נראה דוגמה מדבר מעניין. נגיד, אתה לא יכול נגיד לצנוח בלי מצניח. נכון? כי מה יקרה? אתה תתרסק. למה תתרסק? לא, אתה צונח. כן, לא, אתה תתרסק מהקונפליקט. זאת אומרת שאתה בעצם, מה השכל? סתם דוגמה. אתה מנסה לקחת שכל אחד ולחבר אותו לשכל אחר, אבל אם אתה תעשה את זה בלי מצניח, אתה תחטוף בום. לכן אתה צריך את המצניח שיאזן אותך, שתעשה את זה בצורה מאוזנת. זה כאילו אתה מנסה לחבר שני הפכים. אתה אומר, בוא ננסה לחבר מפה לשם. אז אתה נגיד צריך נגיד מצניח, לדוגמה. תבין, עכשיו, ככל שזה יותר גבוה, אתה גם מפחד יותר. יש גם פחות אוויר. זאת אומרת, ככל שאתה יותר רחוק מהאחדות, ככה אתה יותר מפחד להתקרב אליה. ככה אתה יותר מפחד מהקונפליקט. וכו' וכו' וכו'. למה אני בכלל רוצה לצנוח? מה? יפה, למה אתה... יפה, זה השאלה. ולמה אתה רוצה לצנוח? מאותה סיבה שקודם אמרת שאתה מוגבל בכך שאין לך כנפיים. הבנת? אתה פעם היית אלוהים, שנייה. אתה פעם היית אלוהים. ומצד, והיית כל יכול, ויכולת לעוף באוויר. ומצד האמת, גם עכשיו אתה יכול לעוף באוויר. אתה רק לא יודע שאתה יכול לעוף באוויר. ובגלל שאתה לא יודע שאתה יכול לעוף באוויר, אז אתה מרגיש רע מזה שאתה לא יכול לעוף באוויר. אז אתה אומר, אני רוצה לצנוח. כאילו, הלצנוח זה בעצם לחוות, אני מסוגל לעשות משהו שאני לא מסוגל. אלוהים הגביל אותי, ואני אצא מההגבלה. הוא אמר לי, אתה לא יכול להיות באוויר, אני אטוס במטוס, אני אהיה באוויר. הוא אמר לי, אתה לא יכול לעוף באוויר, אני אצמיח כנפיים ואני אעוף באוויר. אתה מבין? אתה כאילו מנסה לפרוץ את הגבול של הצמצום. הגיוני? לכן שתדעו לכם... זה לא המוגבלויות האלה. לכן שתדעו לכם שכל בן אדם ובן אדם בעולם מרגיש רע, גם מזה שהוא לא יכול לעוף באוויר. ולכן המציאו את המטוס. הוא מרגיש רע מזה שהוא לא יכול לצנוח זה, הוא לא יכול לקפוץ, הוא לא סופרמן, ולכן המציאו את המצניח. מרגיש רע שהוא לא מגיע לירח, אז המציאו את החלק. נכון, והרגיש רע שאני לא בירח, ולכן נעשה את האפשרות להגיע לירח. מה שבאתי להגיד שבעצם זה סוג של פריצת גבול. ותוסיף לזה את החוויה של החופש, ותוסיף לזה את החוויה שאתה רואה את הדברים מלמעלה, ראייה רחבה. שאתה כאילו מצליח לראות את הדברים ואת אומר, זה כל כך קטן, אז למה אני לחוץ? אני לחוץ על הפחד. כן. ובנימה אופטימית זו, נמשיך אחר...